הסבון שלך ישרף. לא, די, אחורה. רגע שמאלה. זה האינדיאנים? תבוא איך שאני באתי. באמת אינדיאנים. יוסי, תצא מהדקה, אין ברירה. יוסי טוב. שמאלה. יוסי רגע. לאט בוא. רגע. לאט. אליי. די. אתה גולש על זה, אבל חבל. סע אחורה. חבל. אין לו אלוהים. לא, פה עם עד. לא, פה אתה תמעט. אני אגביה אותך שם, חכה. זהו, איך שאתה. ברוך, הוא חייב לתקן ימינה, אליך. ברוך, יש פה את האבן הגדולה. פה, סתכל עליי, פה. לא ראשים, אם תגלגל עם הרגל, יופי. תגלגל אחד עם הרגל. יופי. טיפה ימינה, לא צריך יותר מתקשר. טיפה ימינה. ממש טיפה. לא, עם האבן הוא עולה. ברוך, אל תתאמץ, הוא הכל לשם. מה? תנסה עכשיו לעלות, עכשיו אתה עולה. תבוא לפה, תעלה. יאללה, סע. לא, אני לא אעלה את ה... ברוך, האבן צריכה להיות פה, לא שם, פה. יותר ימינה. פה ימינה, מעל האבן הלבנה. כן, בדיוק. יופי, זהו, בדיוק. יוסי, עם האבן הזאת אין לך בעיה. ימינה. דנינו, טיפה הצידה. יופי. שמאלה. כן, ככה.